אז אני רוצה, כן, אז אני רוצה ש... יש לך איזשהו טריק, אתה רוצה לנחש על איזה שיר אני חושבת? נכון, אז באמת הכי רנדומלי שבעולם. מה שאני רוצה שתחשבי זה קודם כל אם זה זמר או זמר, תביא לי את שתי הידיים. כן. ככה. יש פה עכשיו איזה... אוקיי. כמו טיפול רפואי כמעט. להגיד לך אם זה זמר או זמר? לא, אל תגידי שום דבר. רק תחשבי. אוקיי. אם זה גבר, תחשבי על יד שמאל כרגע. אם זאת אישה, תחשבי על יד ימין. הוא מחזיק בשתי הידיים שלה, כן? בדיוק זה מה שאני עושה. הוא קורא. אוקיי. תדמייני את הצלילים, את יכולה לזמזם את השיר רק בראש. ברור שאני יכולה לדמיין. עוד רגע היא תתחיל לשיר לך את זה. לאט לך. היא מזמזמת בראש. אוקיי, תדמייני שזה סולם, כאילו היד שלך זה סולם מוזיקלי. בסולמות אני פחות טובה משהי. אוקיי, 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 בואי, בואי, בואי נראה, בואי נראה. זו הבעיה שלי. איתך זה טיפה קשה, איתך זה טיפה קשה. הוא כאילו מנגן. משהו כזה יכול להיות. יודעת מה? נראה לי שאני... במקרה... במקרה יש לו גיטרה. במקרה, רגע שנייה. אוקיי. יכול להיות? We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting. יו, אתה אלוף. תודה רבה. צ'מפיון, וואו, אוקיי. אין. בול יוצא גם שיר כזה. עכשיו מסלקשות עליי. שמתי לב, קלטתי, קלטתי ביד. לא, טוב, כן. יו, מדהים, איך עשית את זה תמיד שאני מתחבטת? זהו, כן. אם הייתי מקבל שקל על כל פעם ששאלו אותי את זה. לא הייתה עובד, כן. או כל פעם שביקשו ממני להעלים את האישה שלהם, אז גם, כן, הייתי מאוד עשיר היום. בוא נגיד רגע משהו על המופע הזה, ובכלל מה שאתה עושה. אתה לא טוען שמדובר פה בקסם על טבעי. לא, חס וחלילה, שום דבר לא על טבעי. אני לא מצליחה להבין איך לומדים את הדבר הזה. זה נראה לי כן על טבעי. זאת המטרה, לגרום לך לחשוב שזה על טבעי, ליצור איזושהי אשליה של חושישי.